יופי. אז בחסדי השם, מתחברות 20, סדרה חדשה, מרגשת, קדוש ברוך הוא יעזור לנו ונצליח לעשות 10 שיעורים עיוניים, מעמיקים, בנושא של סוגיות הנשים או בעקבות הנשים בספר שמואל. וכרצון השם, ההספק שלנו, אני לא יכולה להבטיח לאן נגיע, אבל נצא לדרך וזה מה שחשוב. והיום אני בוחרת ברשותכן בעצם להניח את היסודות החשובים מאוד בכלל לכל הלימוד של ספר שמואל. אז בשונה מהשיעורים הבאים שהם יסובבו סביב הנשים בספר שמואל, היום אנחנו נלמד את המגמות של ספר שמואל ואת החשיבות במבוא הזה. אני מקווה שאתם תסכימו איתי בסוף השיעור. אנחנו בעצם בונות את הכלי והתוכן אנחנו ניצוק לתוכו, כדי להבין את סדר הדברים, כדי להבין את התהליכים ההיסטוריים, כדי להבין את המגמות רוחב ומגמות אורך. יש חשיבות מרובה בעצם למבוא הזה, ואני ממש אומרת, בואו נתפוס ראש ביחד, בסדר? כי זה ככה דברים עמוקים, מזוויות שאני מניחה שפחות התעסקנו איתם, כי בשנות הלימודים בבית ספר יסודי, חטיבה, תיכון, סמינר, אפילו אלה שלמדו לימודים של בקיאות תנ"ך באקדמיה, בדרך כלל, אנחנו מסתכלים על החומר עצמו ולומדים אותו לאור המפרשים, ובחלק גדול מהמקרים אנחנו לא זוכות ללמוד ולראות תמונה או פרספקטיבה, זום אאוט כזה גדול, שמסתכל על התמונה מאוד מאוד רחבה. וזה אני אשמח לעשות עכשיו, וככה בהסתכלות משותפת, באמת להסתכל ולהבחין מה קורה בספר שמואל, או למה ספר שמואל, או אולי נפתח בשאלה ממש מתבקשת. הרי ספר שמואל עוסק בדוד המלך ברובו, ועדיין הוא נקרא ספר שמואל. האם יש לזה רק משמעות בגלל ספר שמואל שהוא כתב את ספר שמואל עד למותו? או שיש פה בעצם חשיבה הרבה יותר מעמיקה על הנוכחות של שמואל, צמיחתו של שמואל, ועל תרומתו לעם ישראל, ומה בעצם מסמל ספר שמואל כשינוי ממש דרמטי בכל מה שקורה עד לרגע זה. אז אנחנו ניתן את הדעת על זה גם בעזרת השם. ושאלה נוספת שבעצם אני חושבת שהיא מוכרחה להישאל, ספר תרי עשר עוסק בנביאים, כל נביא מספר לנו את הנבואה שלו. כשלומדים את תרי עשר אנחנו צריכים ללמוד מה קדם למה, לא תמיד הסדר שהם מופיעים בסדר רץ זה באמת הסדר הדברים. אז יש חשיבות לכל נביא ולכל אמירה שהוא אמר על התקופה, על תוכן הנבואה. אולי באמת היינו צריכים שכמו שיהושע, גם ספר, גם חמישה חומשי תורה, הם בעצם מסירת התורה על ידי משה רבינו, אחר כך ספר יהושע, ספר השופטים, שהם על ידי מספר השופטים שיש בספר הזה, והספר שמואל, שיש לנו שאלה דוד, ספר דוד או ספר שמואל, אנחנו ניתן את הדעת על זה, וספר מלכים, שבעצם הם מלכי ישראל. יש כאילו איזשהו סדר כשאנחנו מסתכלים על החלוקה של הנביאים. אבל אם נסתכל ככה במבט פנימי יותר, נראה שזה לא חלוקה נכונה. כי המלוכה בעצם מתחילה בספר שמואל, נכון? המלך הראשון זה שאול המלך, והמלך השני זה דוד המלך. מן הסתם היו צריכים להיות לשבת בתוך ספר מלכים, ואז יכולנו לוותר על ספר שמואל. אם נגיד ששלושת הפרקים הראשונים עוסקים בספר שמואל באלי הכהן, היינו רוצות להגיד שזה צריך להיות בספר שופטים, כי ספר שופטים אלי היה שופט, הוא לא היה מלך. אז היחידה הזו שפותחת בעצם עם סיפור מרגש מאוד של העלייה למשכן שילו, אלקנה ושתי נשותה ולידת שמואל הנביא, היא בעצם פותחת בסיפור פרטי שתוליד בסופו של דבר את המלוכה בתוך עם ישראל, או השתלשלות המלוכה,
והיא עומדת בפני עצמה כיחידה נפרדת, ועליה אנחנו שואלים שאלה, למה לא פרקו את הספר הזה, וחילקו אותו בין שופטים לבין ספר מלכים? נהיה מוכרחים לומר שיש משהו בספר שמואל, שכבודו במקומו מונח, שיש צורך ממש להגיד אותו בספר, ואפילו לחלק אותו לשני ספרים, לחלק א' ולחלק ב'. אז זו מתייחסות אחת שאנחנו נרצה להשיב עליה בשיעור הזה, באמת בהסתכלות הזו, ומה מסתתר שם, מה החשיבות של האירועים שקוראים שם. וגם אנחנו נרצה ככה להתבונן בתרומה הגדולה של האישים שנמצאים בתוך ספר שמואל לתהליכי ההתפתחות היהודית או הלאומית שלנו כעם בארצו ועד לבית המקדש. יש כמה דברים שהם בולטים מאוד בספר שמואל שהם שונים מהספרים הקודמים, ויכול להיות שזה אפילו חלק מהתשובה. בסדר? אם אנחנו, אז אני רוצה בעצם לקחת אותנו לאיזשהו מעבר היסטורי, אבל מזווית אחרת. בסדר? אני רוצה שאנחנו נסתכל שיש משהו שהולך לאורך כל הספרים בתנ"ך, ובעצם ברגע שהתנ"ך נסגר, גם הדבר הזה שעליו תכף אני אדבר, הוא בעצם נגמר. ולכן התנ"ך גם כן מסתיים. ועל מה שאני רוצה לדבר עכשיו, אני רוצה להגיד שיכול להיות שכל חלוקת ספרי הקודש, ספרי התנ"ך, הם בעצם חלוקה שהולכת לפי תולדות השראת השכינה בעולם, לעם ישראל, בארץ ישראל. טוב, אני רוצה שאנחנו נסתכל בדקות הקרובות על מה שהנחתי פה, תולדות השראת השכינה. ובואו נלך ממש אחורנית, לתוך ספר בראשית, או אפילו לפני בראשית, טרומה בראשית, ולפחות מה שכתוב לנו, לפני מה שאנחנו יודעות שכתוב לנו, כי אין לנו שום השגה ושום הבנה, בוודאי לא בפסוקים הראשונים של ספר בראשית, בוודאי לא לפני מה שקרה בבראשית, אבל אני רוצה להגיד שיש, בוודאי לפי כל הספרים ולפי דברי חז"ל, המגמה היא להביא, אם אפשר להגיד את זה ככה, בעצם לצמצום של השכינה לאפשרות שהיא תדור בתחתונים. זאת אומרת, להביא את האפשרות של הקדושה המרובה הזו, בהתהוותה, לצמצום מסוים, כדי שהוא יוכל לחול על אנשים, בסביבת אנשים ובתוך כדור הארץ שאותו החליט הקדוש ברוך הוא להביא את האפשרות שזה יהיה שם. ומהנקודה הזו, בוא ננסה ללכת צעד צעד ולראות איך זה הולך ומתפתח לאורך ההיסטוריה, לא במובן של הזמן, אלא לאור ההתפתחות של תולדות השראת השכינה על ידי ספרי התנ"ך. אז התחלנו כבר בבראשית, נמשיך עם בראשית. ונגיד שספר בראשית זה בעצם הסיפור המשפחתי, נכון? על משפחת אברהם, משפחת יצחק, משפחת יעקב, ובסופו של דבר עד להתהוות של עם ישראל, שממש התחלנו את זה בפרשת שמות בשבוע שעבר. ונעיין בזה רגע, ונראה שאם אנחנו מסתכלים על זה בהסתכלות של תולדות השראת השכינה, אז אנחנו כבר רואים את הזרעים שם. יש ניסיון שלא כל כך צולח, החל מפרשת בראשית, לשכינה לדור עם האדם, בציווי ראשוני, לא לאכול מעץ הדת. ואחרי זה יש דיבור עם האדם הראשון, והיכולת שלו לעמוד בקדושה המקסימלית, בה הקדוש ברוך הוא רצה שזה יהיה, בסמיכות לו, עד כמה שאפשר להנחיח סמיכות של האדם מול שכינה, זה לא עובד. אחר כך יש לנו 1,000 שנים נוספות עד לפרשת נוח. פרשת נוח זה בעצם החלטה של השכינה שהיא לא יכולה לדור במצב הזה עם התומעה הזו ועם הבעיות מוסריות הגדולות יחד עם האדם, ויש התחול מחדש אחרי בעצם המבול. מיד אחר כך אנחנו רואים תהליך מרגש מאוד
של אדם בשם אברהם אבינו, שהוא יהיה תחילת האומה היהודית, אבי המון גויים, בקריאתו בשם השם, הזיהוי שלו, של הצרכים של השכינה, ועל האפשרות להביא את השכינה לדור במחיצת האדם, זאת המשימת העל של אברהם אבינו. איך הוא ינחיח את השכינה, איך הוא ישמור על קדושת השכינה בתוך, בסביבת האדם. ואת הדבר הזה עושה אברהם אבינו ביחד עם שרה, בקריאת שם השם, אפילו המדרשים, בוא ניקח את המדרשים שאנחנו מכירות ונכניס אותם לתוך התפיסה הזו, מנפץ את האלילים כדי באמת ליצור מקום שהקדושה הזאת תוכל לחול. הוא מעביר את זה במסורת. יש בחינה כל הזמן, מי לוקח אותה? ישמעאל, יצחק, יצחק ממשיך את קריאת השם כל אחד, עבודה של הקדוש ברוך הוא, גם ישמעאל מאמין בכל אחד, אבל לא מצליח לשמור על המוסריות ורמת המוסריות הנדרשת סביב השכינה. אז זה הולך ליצחק, ומיצחק ליעקב, כל הסיפורים שסיימנו אותם באמת בחומש בראשית. ואני אגיד שאנחנו, כשאנחנו רוצות להסתכל על זה, יש מהלך מאוד מאוד מיוחד בספר בראשית. לעולם השכינה לא דוברת עם שני אנשים בו זמנית. תסתכלו על כל חומש בראשית. זאת אומרת, יש דיבור של השכינה עם אברהם, ואחר כך כשהשכינה עוברת לדבר עם יצחק, היא נעלמת מאברהם. כשהשכינה מדברת עם יצחק, זה יהיה רק יצחק, וכשיעקב נכנס לתמונה, אז השכינה נפרדת מיצחק, והשכינה תתגלה רק ליעקב. זאת אומרת, יש פה ממש ניסיון כזה, צעדים מדודים, איך בונים את האפשרות, אם האדם יכול להכיל אותה, באיזה תנאים הוא יכול להכיל אותה, כמו שמספר לנו הרמב״ם, יש תנאים לקבלת נבואה, עוברת בכל מיני דרגות, יש את הדרגה הנבואה הכי גבוהה, אבל היא תעבור בדרך חזון, היא תעבור דרך מראה, היא תעבור בשינה, יש שלבים, נכון? אז אנחנו כל הזמן רואים שזה קורה לאדם פרטי, וזה מסורת שמועברת, כל עוד המוסריות נשמרת, השכינה וההתהוות של השכינה היא בסביבת האדם. מכאן אנחנו עוברים לחומש שמות, שם יש מהפך דרמטי, אם אנחנו מסתכלים על זה, על תולדות השכינה, ואנחנו פתאום רואים שאין יותר דיבור לאדם אחד, אלא יש דיבור לעם, וגם כשמדובר לעם ומדובר על המנהיגים שלו, אז לעתים הקדוש ברוך הוא ידבר עם אהרון ומרים ביחד, הוא ידבר עם משה ואהרון יחד. יש משהו שזה הופך להיות מפרט ומיחידים לעם, לא לשבט, אלא לשבטים ביחד, לעם. וזה יש, זה אירוע אולי מהדרמטי ביותר שיש. וזה צורך לא כבר עבודה מאדם אחד כפרט, אלא עבודה כעם. איך משמרים את המוסריות האלוקית, איך קוראים בשם השם, איך מביאים את עצמנו לישיבה במקום הגבוה ביותר, מול באמת ההכתבה הזו של עשרת הדיברות, וזה מחייב כל אדם ואדם, זה לא מספיק שיגידו עם, מפה אנחנו יכולות להתחיל להבין את סיפורים שאנחנו מכירות, מה קורה כשאחן מועל בחרם, למה עם שלם צריך לשלם את מחיר של חטא של אדם אחד, מה קורה בימי אליהו הנביא כשאדם, כשחלק מהעם עובדים עבודה זרה, למה כל העם משלם במחיר של רעב, ועוד כהנה וכהנה דוגמאות, כי האחריות עוברת מאחריות של אדם אחד לאחריות כללית, והאחריות הכללית נמדדת באחריות האישית של כל אדם ואדם. ויש לזה חשיבות מאוד מאוד גדולה. אז אם אנחנו מסתכלים על חומש שמות לצורך העניין, נגיד שבחומש הזה, באירוע הכי דרמטי, זה השכינה לא מתגלה יותר לאדם פרטי, אלא היא גלויה. היא גלויה לעם ישראל ביציאת מצרים, היא גלויה בעשרת המכות, היא גלויה בשירת הים, היא תהיה גלויה בניסים גלויים, העם יודע שיש לו אינטראקציה, אם אפשר לקרוא לזה ככה, ויש לו משימת על לדאוג לשכינה בתוכם, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, זה מחייב אותי ואותך עד עצם היום הזה, בתוכנו אנו, בפנימיותנו, השכינה נמצאת איתנו,
וגם במובן טכני. באותו רגע שהשכינה יכולה לשרות בסביבת עם שלם, אנחנו נדרשים למשימה אחראית מאוד, ואולי הראשונה במעלה, וזה לבנות ולתחום מקום מיוחד, שיהיה משכן העדות, ששם יהיו כלים מיוחדים, שהם יתקשרו אותנו, יתווכו בינינו לבין האלוקים. ואותו נעבוד בתוך המקום הזה, ואת הקורבנות נקריב במקום הזה, וזה יהיה מסומן ומוגדר. זה בעצם האפשרות היחידה שלנו לעבוד את הבורא במקום שיש השראת שכינה במקום מסודר. וזה קורה בספר שמות. ואז אנחנו מצווים לבנות את משכן העדות. וזה הולך איתנו עד חומש ויקרא. חומש ויקרא זה בעצם תורת כהנים. ובתורת הכהנים זה איך עובדים בתוך משכן העדות, עם ובסביבת השכינה, את הקדוש ברוך הוא, ומה זה צורך מכל אחד ואחד מאיתנו, דיני טומאה וטהרה, עד איפה אנחנו מוגבלים, איפה אנחנו יכולים לעמוד, איפה אנחנו יכולים להתקרב, יש לנו עזרת נשים, ויש עזרת גברים, ויש את קודש הקודשים, דברים שהם תחומים בזמן ובמקום, כי זה מאוד, מצד אחד זה אולי הכבוד הגדול ביותר לעם ישראל, שהשכינה נמצאת בתוכנו, ועוד יותר בתוך הנשמה והחלק אלוק הממל של כל אחד ואחד מאיתנו, ויחד עם זה, יש עם זה סכנה מאוד גדולה. ואת זה אנחנו פוגשים בפעם הראשונה, בעצם בספר ויקרא, עם הכניסה של שני בני אהרון לתוך משכן העדות, ביום חניכת משכן העדות, והם נכנסים והם עושים מעשה שחזל שואלים בעצם מה היה עונשם, מדובר באנשים צדיקי עולם, ועדיין, או שהם נכנסו שטויים, זה מגדיר, אתה נמצא בסכנה גדולה, אתה נמצא בסביבת שכינה, השכינה עושה כביכול, כן, אני מנסה פשוט להכניס את זה למילים שלנו, מאמץ לצמצם את עצמה לסביבת האדם, האדם צריך להגדיל את עצמו לסביבת השכינה, שזה דורש מאיתנו, כדי שהקדוש ברוך הוא יהיה איתנו, אנחנו אמורים להיות קדושים, זה פוגע או פוגש אותנו בכל מערכות החיים שלנו, אם זה קדושת הבית שלנו, קדושת המאכל שלנו, קדושת המשכב שלנו, נקיות הידיים שלנו, נקיות הדיבור שלנו, בכל דבר ועניין, כי המפגש הזה הוא כמעט מפגש שהוא לא אפשרי, בין שכינה לבין אדם. ננסה לב, אנחנו יצור מצד אחד מאוד מאוד חומרי, יצרי, והמפגש הזה הוא מהמיוחדים שיש, ומהמסוכנים שיש, ומהמחייבים שיש. זה לוקח אותנו מפה לספר במדבר. בספר במדבר הוא בעצם עוסק במסעות של בני ישראל במדבר לצד השכינה. איך הם קיפלו את הציוד, איך הם בנו אותו, איך הם לקחו אותו ממקום למקום, איך הם פירקו ובנו מחדש, מה שמר והשגיח, ענני הכבוד. כל הדבר הזה זה ההתפתחות של השראת השכינה בתוך עם ישראל. ומכאן לספר דברים שאולי הוא החשוב מכל הספרים שיש לנו, מכל ספרי חמישה חומשי תורה, כי בעצם יש בו את החזרה על כל מה שאם אדם מגיע ושואל מה אני אלמד כדי לדעת את כל התורה על רגל אחת, אז אומרים לו לך תלמד את ספר דברים. בעצם אם נתחום את כל הדבר הזה, אז הניסיון הוא ניסיון שמימי אפילו, הקרבה הזו בין עם שמחייבת כל אחד ואחד בתנאים מאוד מאוד מדויקים ליכולת שהשכינה תשרה בתוכנו. ומכאן אנחנו נעבור למעבר לספר יהושע. משימה של ספר יהושע לכאורה, אני חושבת שרובנו רואות אותה כמו המשימה להיכנס לארץ ולנחול אותה. ואני רוצה להגיד שיש לעם ישראל באותה תקופה משימה משנית, אבל לא משנית בחשיבותה, אולי אפילו הראשונה במעלתה. וזה לא רק לנחול את הארץ, זה גם לדאוג למקום תחום מסודר להשראת השכינה בתוך עם ישראל. וזאת משימה ראשונה במעלה. והיא משימה מאוד מאוד מחייבת, ואני רוצה שמעכשיו בוא נסתכל מספר יהושע והלאה, מה באמת קורה עם המשימה הזו. אז מצד אחד, יישוב הארץ, או בעצם נחלת הארץ, כיבוש הארץ, אבל בלי לשכוח את המשימה השנייה.
זאת אומרת שהמשכן העדות צריך להגיע למקום קבע, והוא גם כן עובר מהלכים, והוא עובר מסעות ביחד עם בני ישראל בכיבוש הארץ. אנחנו יודעות עכשיו שהקדוש ברוך הוא בחר בהר המוריה, באופן מדויק אנחנו יודעים איפה, בבית המקדש, ואיפה הקדוש ברוך הוא בוחר להגיד לנו לבנות את בית המקדש, שזה מקום מגורי הקבע של השכינה, עד כמה שאפשר להגיד את זה, ואני מנסה להשתמש בלשון מטאפורית כדי להסביר את זה לעצמנו, אז אל תתפסו אותי בבקשה במילה, אבל להגיד בעצם מקום שהוא משכן קבע. זה לא ידוע להם אז, זה לא ידוע. מה שאנחנו יודעים היום שזה ברור, היה צריך ללכת ולגלות את זה, זה לא היה ידוע. זה ידוע שזה בסביבת ירושלים, לא בדיוק ידוע איפה. זה יגיע בשלב הרבה יותר מאוחר, אני מקווה שבעזרת השם אנחנו נזכה ללמוד את זה, אבל מתי הרגע, מהרגע המכונן הזה, ששמואל הנביא מגלה את זה במסורת לדוד המלך, והוא מלמד אותו איפה בדיוק בונים את בית המקדש, וזה לא היה מידע ידוע. אז מה שנורא ברור לנו היום, לא היה ברור אז, אבל ברור משהו אחר, ברור שהם נושאים את כלי המשכן, הם נושאים את ארון ברית השם, הם נושאים את הקרובים יחד איתם, הם נושאים את המקום שממנו יוצא דבר השם לעם, הם נושאים את האורים ותומים, הם נושאים את כל הדבר הזה, והוא צריך להיות מונח במקום קבע. וזאת משימה, לצד משימה של לכבוש את הארץ, זו משימה שהיא במעלה ראשונה. והמשכן, באמת משכן העדות מגיע למשכן שילו, כן, לעיר שילו, והתיישבות שמה למשך 369 שנים. ההבדל בין משכן העדות לבין משכן שילו, בכמה דברים, אבל אחד מהם אולי מהבולטים שיש, זה מגורי קבע על תנאי. זאת אומרת, הם יודעים שזה צריך לנוע מכאן למקום קבע, הם לא יודעים עדיין לאן. ולכן, במשך 369 שנים, המשכן העדות משנה את עצמו מיריות חיצוניות, להיות בעצם מבנה, אבל ללא גג. זאת אומרת שהוא נשאר מן משהו כזה ערבוב בין משכן העדות, לבין משכן שהוא יותר קבוע למשך 369 שנים. אז זה מופיע לאורך ספר שופטים, לאורך ספר יהושע קודם כל, ואז אני מדלקת קצת על התחנות של המשכן, כדי בעצם אני רוצה להגיע לנקודה מסוימת, אז כל התחנות שלו לא כרגע מענייננו, אבל אני רוצה להגיד שהוא יושב בשילו, ובספר שופטים נראה שני דברים שקורים. אם ספר יהושע עסוק לגמרי בכיבוש הארץ, בספר שופטים אנחנו כבר יודעים שרוב הארץ נכבשה על ידי השבטים, אבל נשארו מובלעות בפנים, מובלעות של כנענים, מובלעות של שבעת עמים, שעם ישראל מכל מיני סיבות, סיבות שלא התקבלו, לא סיים את כיבוש הארץ עד הסוף, והמובלעות האלה התחילו להציק, התחילו לשעבד, הביאו את כל הרעה החולה, וגם הלימוד של עבודה זרה, והתרחקות מהבורא, הייתה בעקבות אותם המובלעות של העמים, בתוך ארץ ישראל, שלא היה כיבוש מלא וסופי ועד הסוף. אז זה ככה שנזכור. אבל יש עוד משהו שקורה. אם משה הוא מנהיג בלתי מעורער, יהושע הוא בעצם התלמיד של משה רבינו, מעצמו, אם אפשר להגיד את זה, ואני ממש נזהרת במה שאני אומרת, יהושע זה לא חידוש. יהושע זה העתקה של משה רבנו. יהושע הוא מוסר תורה. המחמאה, אני יכולה להגיד ככה, להתבטא ככה, של יהושע זה להגיד לו, אתה עושה כמו משה. זה מה שהוא רוצה לשמוע, זה יהושע. הוא תלמידו המובהק של משה. בכל דבר ועניין שואל את עצמו יהושע, מה היה עושה משה רבי בעת הזאת? ספר שופטים זה ספר אחר לחלוטין. זה ספר שבעצם מתחיל בשאלה, בפרק א' בספר שופטים, יש שאלה של השבטים לגבי המשך כיבוש הארץ, שואלים באורים ותומים, מי יעלה בתחילה? במילים אחרות, זה מדובר אמנם לגבי יציאה למלחמה, אבל יש פה שאלה נסתרת, או שאלה מאוד מהותית,
מי המוביל בספר שופטים? מי היה צריך, איזה שבט הוא הראשון? והתשובה של ההורים ותומים זה יהודה יעלה בתחילה. עכשיו יהודה, אנחנו נפגוש אותו בעצם רק בספר שמואל, שזה דרך המלכות של דוד. לאורך כל ספר שופטים, יהודה לא לוקח את המושכות של ההנהגה, זה לא קורה. ויש לנו בעצם שפיטה כל פעם על ידי שבט אחר, שיש לנו שופטים שמגיעים משבט יששכר, שזה השופט תולה בן פועה, יש לנו, אם אמרתי את זה נכון, אני לא בטוחה שאני זוכרת, יש לנו יש לנו משבט מנשה, יש לנו את גדעון, ויש לנו משבט אפרים, ויש לנו את הסיפור של יפתח, ויש לנו את סיפור של דבורה הנביאה, ובכל פעם זה נביא שופט שיוצא משבט אחר, והסיבה שהוא הופך להיות השופט שלנו, זה בגלל שיש משעבד, יש מציק, ועם ישראל מתרחק, כל הזמן יש תהליכים של התרחקות מהשם, וחזרה אל הקדוש ברוך הוא, אבל על ידי תזכורת מהשם, זאת אומרת, שולח אליכם משעבד, והוא זה שיעיר ויעורר אתכם, אתם תזעקו אל הקדוש ברוך הוא, ואני לא זנחתי אתכם, שולח לכם באמת שופט, כדי שיציל אתכם. ואם אנחנו נסתכל ככה בעין רחבה על ספר שופטים, אז אנחנו נראה שקורה שם כמה דברים מאוד חשובים. קודם כל, אין הנהגה. זאת אומרת, יש בכל פעם שבט אחר, שהוא השופט יוצא ממנו, ועם ישראל פונה לכיוון הזה, וזה לא על כולם. זה מספר שבטים ביחד. נתן לכם דוגמה, ספר שופטים, פרק ה', דבורה הנביאה יוצאת למלחמה, ובשירה דבורה, שאנחנו נקרא אותה בהפטרה, בעזרת השם, ממש אוטוטו, בחודש שבט, דבורה הנביאה באה בטענות לעם ישראל, איך זה שאני יוצאת למלחמה בצפון הארץ, נגד משעבד שפוגע בכל עם ישראל, אבל רק שישה שבטים יוצאים למלחמה יחד איתי. עכשיו, היא לא אומרת את זה סתם, כי זה משהו מגמתי, זה קורה לאורך כל ספר שופטים. עם ישראל לא מצליח להתאגד תחת שופט אחד לאורך תקופה ארוכה, לקבל אותו כדי שהוא יהיה בעצם, הוא גם המתווך ומוסר תורה, לעם ישראל, זה, הדבר הזה לא קורה. ויתרה מזו, אין לנו שופט אחד שמעביר לבן שלו להיות שופט, להמשיך כמו יורש. אין דבר כזה, זה לא קורה. וזה לא יקרה בעצם עד ימי המלוכה. אבל יש כל הזמן בדיקה של זה. וכשאני, מה אני מתכוונת כשאני אומרת יש בדיקה של זה? זאת אומרת, עם ישראל יושב בארצו, בחלק מהזמן הוא יושב גם עם אחיזה מוחלטת בארצו. זאת אומרת, שאני אומרת אחיזה מוחלטת, הכוונה שהוא כבש את כל הארץ, החל מספר יהושע, וקלה בספר מלכים, כל הזמן יש מלחמות, והן פנימיות, ויש לנו גם הבדלים בין המלחמות, תכף אני אכחס לזה. אני רוצה להגיד שספר שופטים, ספר מאוד מאוד קשה, וספר שעם ישראל לא מצליח לעשות אולי את המשימה המשמעותית, השנייה שלו, וזה ההתאגדות של עם ישראל תחת מנהיג אחד בתוך ארץ ישראל, כולם ביחד, לא כשבטים. זה כאילו העתקה מסוימת של מה שקורה במדבר, נכון? שם ישבו ועברו ממקום למקום, שבט שבט עם דגל דגל. זה התוצאה של כיבוש הארץ, וספר שופטים נותן לנו איזושהי תמונת על כזו. פה יושב שמעון, פה יושב שבט יהודה, פה יושבים למעלה, ולא קורה התערבבות, זה לא קורה. ובתוכם, משימת העל השנייה, שזה המשכן, משכן העדות שעובר ומוצאים לו בית בשילו, אנחנו רואים בספר שופטים שזה לא מחייב כל אדם. לא כל אחד עולה לרגל, זה מאוד מאוד בולט בסוף ספר שופטים, יש פסל מיכה, הגמרא מדברת על זה שכשהיו עובדים עבודה זרה לפסל מיכה, היה מתערבב האשן, זה היה מאוד קרוב, זה 300 מיל אחד מהשני, והאשן שהיו מקריבים קורבנות לעבודה זרה פסל מיכה, והאשן ממשכן שלו היה מתערבב ביחד. מה אנחנו אומרים? שבעצם אין סימון, למרות שמשכן שילה קורה שם, והיו צריכים לעלות לרגל בצורה מסודרת, והיה צריך להקריב שם את הקורבנות, והיה צריך להתאגד כולם תחת שופט שישב בשילה וינהיג את עם ישראל, זה לא קורה בספר שופטים. ומכאן
אנחנו נעבור, אבל אנחנו נגיד לטובת ספר שופטים, עוד לפני ספר שמואל, לטובת ספר שופטים, בתוך משכן שילה, כל הכלים מאוגדים במקום אחד. יש לנו מזבח שם, יש לנו ארון, יש לנו מנורה, יש לנו קורבנות, זה במקום אחד. בספר שמואל יש דווקא ירידה. ספר שמואל, השכינה, מה שהיה לקבע 369 שנים, החל מפרק ד' בספר שמואל, א', שוב יש שאלה מאוד גדולה לגבי מקום השראת השכינה. איפה זה יהיה? לאן עוברים? ויש פיצול. אולי הדבר הכי בולט בספר שמואל א', שהארון והמזבח לא נמצאים ביחד. הם נפרדו. אחד נמצא במרכז הארץ ואחד נמצא בדרום הארץ. הם פרודים במשך הרבה מאוד שנים. וזה גם מפצל את העבודה. יש אפילו שני כהנים גדולים. וזה מופיע לאורך ספר שמואל. ויש שאלה אמיתית לגבי אחיזת ארץ ישראל בארץ ישראל. זאת אומרת שספר שמואל מוכרח להיות יחידה בפני עצמו, על פי מה שאמרנו קודם. כי אם אנחנו אומרים שבספר יהושע היה קביעה של השראת השכינה במשכן שילה אחרי כיבוש הארץ, ובספר שופטים זה המשך של ספר יהושע, במובן הזה השכינה עדיין יושבת מסודרת בשילה. בספר שמואל נצטרך לפתוח יחידה חדשה, ולהגיד, אם אנחנו מדברים על תולדות השראת השכינה, שיש בעיה בספר שמואל, יש בעיה במנהיגות, יש בעיה באחזות של עם ישראל בצורה טוטלית בארץ ישראל, תכף אני אסביר את זה, ובוודאי אין לנו מקום ברור לגבי איפה השראת השכינה ואיפה השכינה רוצה להיאחז, איפה היא רוצה להיות, בגלל שמשכן שילה נהרס. והשאלה הזו הולכת ועוברת כשהארון הולך לעיר על ידי הפלישתים, ואחר כך מועבר לאנשי בית שמש, ואחר כך קודם לעקרון, ואחר כך לבית שמש, ומבית שמש לקריית יערים, ורק עד שהוא עושה מסע לירושלים. וזה כל פעם תהיות ושאלות, האם זה יהיה המקום להשראת השכינה בתוכנו? האם זה המקום המוגדר והתחום? זה יהיה כאן? זו שאלה מאוד מאוד מהותית בספר שמואל, שמצד אחד יש התפתחות שתביא בסופו של דבר למלכות ישראל, וזה ירידה לצורך עלייה. והשאלה הזאת היא מהדהדת כל כך, שגם מה שקורה, הפיצול הזה, בין הארון למזבח, קורה גם בפיצול הראשון, בין המלכות שהייתה לכאורה אמורה להיות ביחד, ומיד אנחנו רואים ששאול, ומלכות שאול, שזו מלכות ישראל, מפוצלת ממלכות דוד, ממלכות יהודה, פה יושבים שני שבטים, ושם יושבים שאר השבטים. או אפשר להגיד שבהתחלה ממש שבט אחד, ושאר השבטים יושבים ביחד. יש לנו פיצול. זה יחזור על עצמו יותר מאוחר גם בספר מלכים, אבל אלה הן מגמות שקורות בספר. עכשיו, אז אנחנו נרצה להגיד שהמשימה הזו היא כל כך חשובה, וכל כך חשוב לשים את העין ולראות מה קורה פה במבוא הזה. למה? בגלל שאנחנו מחפשים לאורך כל ספר שמואל, לא רק מי יהיה האדם ראוי, אלא מי יהיה האדם שיוכל לסמן את המקום הזה של השראת השכינה בצורה מוגדרת, בטוחה, בשבילנו, כדי לקיים תורה ומצוות בצורה לא רק מסודרת, אלא אני רוצה להשתמש במילה מאורגנת מלכתחילה. מי יהיה המנהיג שיוכל להכיל את הקדושה הזו ולהעביר אותה? מי יהיה מוסר תורה? כל השאלות האלה הן לא ברורות. ומה זה מחייב אותנו? מה זה מחייב את הפרט ומה זה מחייב את הכלל? כשאנחנו פותחים את ספר שמואל, שמצד אחד, אנחנו ניגע בזה תכף, מצד אחד זה יכול היה להיפתח פה רק אחרי המלחמה הגדולה שמסיימת את ספר שופטים, ואני אגע בזה, כי זה כבר קריאה להתייחסות של משהו שלא היה קודם. נחלות, איך הם כבשו אותם? שואל יהודה, הוא אומר, אז הנביא או ההורים ותומים עונים לשבט יהודה בפתיח של ספר שופטים, יהודה יעלה בתחילה, ויהודה פונה ישר לשבט שמעון ואומר, האם אתה מוכן לבוא ולסייע לי לכבוש את הנחלה שלי?
ואני מבטיח לך שכשאתה תגיע לכבוש את נחלה שלך, אני, שבט יהודה, יעזור לשבט שמעון. זה מאוד יפה, אבל אם אנחנו נסתכל, זה לא מה שקרה באמירה מלכתחילה של שני השבטים שישבו מעבר לירדן, 2.5 השבטים, נכון? שהם אמרו למשה רבינו, אנחנו לא נשב בבית שלנו, אנחנו נסתובב עם עם ישראל בארץ ישראל במשך 28 שנים, תרומה אדירה, כדי לסייע לכיבוש של כל הארץ הזו. זה הייתה אמירה של עם ישראל ביחד מאוגד תחת הנהגה אחת, ולזה הייתה התפוררות בספר שופטים. זאת אומרת, אם יהודה צריך להסתובב שבט אחד לשבט השני ולהגיד לו, אתה תעזור לי, אני אעזור לך, מה קרה לשאר השבטים? מבינות? עכשיו, זה, יש מפלה מאוד גדולה, גם מוסרית, גם רוחנית, עולה ויורדת בספר שופטים, אבל בסיומה של ספר שופטים, ואולי כדי להביא אותנו לקומה של ספר שמואל, קורה שם האירוע מאוד מאוד גדול, וזה האירוע אחרי מעשה פילגש בגבעה, אני מבטיחה להרחיב בזה, ואני עדיין לא רוצה לגעת בזה, והקריאה וההגעה פיזית של כל השבטים ביחד, כל שבט שולח מתוך השבט שלו 1,000 איש, כדי ליצור מצב שיש לנו צבא לוחם, כדי לנקות את עם ישראל מהמוסריות ומהמעשה של פילגש בגבעה, וזו פעם ראשונה שכל עם ישראל יהיה נגד שבט אחד, יש לזה הרבה מאוד משמעות, אבל יש פה קריאה לאחריות. זו פעם ראשונה שאנחנו שומעים בסוף של ספר שופטים, קריאה לאחריות, זה לא כמו דבורה בפתיח של ספר שופטים, שהיא אומרת, רגע, איך זה שאני יוצאת למלחמה ואתם לא נמצאים פה? פה יש משהו שמגיע ובעצם בונה את התשתית לספר שמואל, והחיפוש הזה של מנהיגות, הוא בעצם מה שהולך לפגוש אותנו בספר שמואל. ספר שמואל בסך הכל, אני חושבת, שהוא פחות או יותר עובר על טווח של זמן של בערך בין 50 ל-60 שנה, לעומת ספר שופטים, שהוא מדבר בערך על 360 שנה, עד למלכות דוד. זאת אומרת, דווקא הספר הזה מאוד מאוד משמעותי אצלנו, מחולק לשני ספרים, א' וב', הוא כל כך משמעותי אצלנו, ודוד המלך, ו בעצם ההתחלה של היסודות של בית המקדש והמלחמות הגדולות של דוד המלך, כל זה מאוד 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 משמעותי. בעצם אם המגמה היא, משימת העל היא להגיע למטרה האחרונה, שהשראת השכינה תגיע למקום של קבע. אז אני רוצה בעצם לסגור את זה ולהגיד שאם אנחנו נסתכל על זה, אז אולי זה אפילו יותר מובן עכשיו. אם ההסתכלות היא התנ"ך נסגר כשאין יותר מקום להשראת שכינה. בית שני זה נסגר בימי עזרה, זה הספר האחרון שלנו, כי אין יותר התפתחות של שכינה בתוכנו, השכינה עוזבת אותנו, ולכן אין גם באמת המשכיות לתנך. זאת אומרת, כי לאורך כל הספרי התנך, זה בעצם תולדות השראת השכינה. והחלוקה, אם אנחנו נסתכל על זה, זה תהיה פשוט יותר מובנת, כי אנחנו נבין שבעצם ספר המלכים מדבר על בית מקדש, ובניית בית המקדש על ידי שלמה, אז החלוקה היא מאוד מאוד ברורה. אז זה ככה הזום אאוט שלנו, ועכשיו אני רוצה שאנחנו ניכנס קצת לתוך מה שקורה שם בתוך ספר שמואל, ונגיד שיש עוד שני דברים מאוד מאוד משמעותיים כדי להבין את האירועים שקורים בספר שמואל. אחד, זה הסיפור עם פלישתים. עכשיו, פלישתים זה משעבד אחר. זה לא מתחיל בספר שמואל, זה מתחיל עוד קודם, אנחנו נפגוש אותו הרבה, ואנחנו גם נבין, היום אנחנו לא נדבר בהרחבה מי זה הפלישתים, אבל זה מאוד מעניין, ואנחנו ניגע בזה, מאיפה הם הגיעו, מה הם, מה הכעס הגדול עליהם, ומה, ממה אנחנו באמת סולדים מהפלישתים, וגם מה הם עשו כל כך רע לעם ישראל, למה הם רדפו אותנו כל כך. אבל יש דבר אחד, שאולי פוגש אותנו ממש היום, ביושבנו בתוך ארץ ישראל, ברצוננו לשבת פה בבטח, וקמים עלינו באמת בני דודינו, כדי לזעוק ולערער על האחיזה שלנו בארץ ישראל, בזכות הירושה שלנו בארץ ישראל. זה סוג של אנטישמיות אחרת, אבל היא בעצם עסוקה לאו דווקא ביהדות שבנו, אלא היא עסוקה בירושת ארץ ישראל שלנו. זה ישמעאל, אבל קדם לו בעצם פלישתים. וכשאנחנו נבין
מה קורה פה, ונחבר את זה ממש תכף למשימה הזו של השראת השכינה בארץ ישראל, הדברים יהיו יותר מובנים. אז אני אנסה להסביר את מה שאני אומרת. בעצם פלישתים נכנסים לתמונה עמוק בתוך ספר שופטים, לא כאן. הייתי אומרת כ-40 שנה לפני פרק י' ג' שזה שמשון הגיבור, נכון? זה בערך המשעבד הזה שנקרא פלישתים, והוא מציק מאוד לישראל, הוא מופיע עוד כמה עשרות שנים לפני שמשון, ואז שמשון מגיע ואחריו שקטה הארץ, הוא היה שופט 20 שנה ושקטה הארץ לעוד 20 שנה אחריו, זה כבר מביא אותנו לאיזה 80 שנה, בתוך ספר שופטים. אבל אולי קריאת תיגר המשמעותית ביותר, הקשה ביותר, קורית בתוך ספר שמואל, וזה ממש באחיזה שלהם בארון ברית השם, והיכולת שלהם לא רק מסביב, אלא לנגוע בתוכנו, בפנים, ואפילו לקחת את הדבר הכי חשוב לנו, בדיוק מה שדיברנו עליו קודם. השראת השכינה, השכינה שבתוכנו, הם נוגעים בקודש קודשים שלנו. עכשיו, הפלישתים יש להם אמירה אחרת. הפלישתים הם לא משעבד רגיל, זה לא משעבדים אחרים שאנחנו רואים בתוך ספר שופטים, שהם באו חלקם מתוך באמת המובלעות האלה שהשארנו בתוכנו, ורובם, אולי למעט שניים, היו חיצוניים. הם באו בעצם משעבדים שבאו מחוץ לארץ ישראל. ואז באמת הם אומרים, מה קורה פה? אנחנו באים להציג לכם. והייתה בהם גם איזושהי שליחות מאת הבורא יתברך בשביל לחבר את הקשר שבו אנחנו היינו צריכים תזכורות כאלה כל הזמן. אבל הפלישתים זה סיפור אחר לחלוטין. הפלישתים יושבים בתוכנו, בתוך ארץ ישראל, הם הולכים וגדלים, הם תופסים שטחים ממש נרחבים, והקריאה שלהם היא מבפנים, והיא מערערת את זכות האחיזה שלנו בארץ ישראל. זה סיפור אחר לחלוטין, וזה פלישתים. היא פשוט שואלת, למה אתם פה? זה שלנו. מוכר קצת, כמו היום, כן? סבא שלי, אבא שלי היה פה לפניכם, זה שלי, לוקח את זה בחזרה. העמים שאנחנו כבשנו מתוך הארץ לא קמו כדי להרער אחר כך, סליחה, לקחת את הבית של סבא שלי, תחזיר לי אותו עכשיו, זה היה הקרם שלי וזה היה השדה שלי, זה לא הדיבור. לא המשעבדים של ספר שופטים. לעומת זה פלישתים, זה הדיבור של ספר פלישתים. זה בעצם, אנחנו נראה את זה מאוד מאוד בולט בספר שמואל, שלנו. מי אמר שזה שלכם? זה שלנו. אנחנו רוצים את שלנו. זאת אומרת, השאלה היא כל הזמן מהדהדת, האם הזכות של עם ישראל לארץ ישראל בדבר השם מתקיימת. ועכשיו צריך לראות את התגובה של עם ישראל. עכשיו תראו, בכל פעם שהייתה תגובה מהססת, הפלישתים נגסו עוד יותר. והלוואי, את השיעור שלנו היום, היו לומדים מקבלי ההחלטות אצלנו בכנסת ישראל, על מה שאנחנו מנסים להגיד עכשיו. תראו מה מבין דוד המלך, שבכל, כל עוד, לא תהיה האחזות מוחלטת, ולא יהיה ערעור על זכות של ארץ ישראל ושל שכינת השם בארץ ישראל, במקום של קבע, כל עוד יהיה ערעור על זה, השכינה לא יכולה לשבת שם. היא לא תשב במגורי קבע. ועם דוד, כל החזון שלו זה לבנות את בית המקדש, ולייסד את המקום הקבוע הזה, זה דבר ראשון שהוא ילך ויעשה, זה מלחמות עקובות מדם עם פלישתים. ובסופו של דבר, כשהוא מנצח אותם לפלישתים, הם משוללי כל זכויות. לא יודעת אם אנחנו שמות לב לזה, בדברי הימים, כשזה חוזר על המעשים של דוד המלך, הוא קורא להם גרים, גרים בתוך הארץ שלהם, משוללי זכות, אין להם שום זכות אזרח, כלום. הדבר היחיד, אם אתה רוצה לגור פה, תקבל על עצמך שבע מצוות בני נוח, תקבל על עצמך לשבת פה, בלי לקרוא תיגר פעם אחת, על זכות של עם ישראל בארץ ישראל, אין לך זכויות אזרח, שום דבר, לא נחלה ולא שום דבר. ורק באופן הזה, דוד מצליח להביא להתחלה של הבנייה של ארץ ישראל. כל עוד זה לא קורה, זה לא יהיה. ספר מלכים, אנחנו רואים ששם אין בכלל ערעור. ארץ ישראל, בשכינת השם, בארץ ישראל, במקום קבע, אף אחד לא בא להרער על זה, על הזכות הזאת. זאת אומרת, את זה היה צריך דוד המלך במלחמות קשות מאוד, ובשינוי התפיסה, בשינוי התפיסה מספר שופטים לספר שמואל. כי מה שקורה שם, זה היה איזשהו מין חיבוק ידיים. אני, הנחלה שלי, השקט שלי מסביב,
והצקות הן בעיקר על, על, על עניינים כלכליים. אנחנו ממש רואים את זה אצל גדעון, הם מדברים שהמדיינים שהם פלשו לארץ והם היו כמו הרבה, והם נכסו חלקים מאוד גדולים בכל ארץ ישראל, והם פגעו בעצם ביכולת של עם ישראל לשבת לבטח בארצו. או כשאנחנו מדברים על משעבדים, אחד תראו אצל כל המפרשים, מדברים על, על המיסים שהם היו צריכים לעלות בספר שופטים למלכים, אנחנו מדברים על עניינים יותר כלכליים. ספר שמואל, שמתחיל כבר מסוף ספר שופטים, להבין שהמגמה היא באמת ללכת ולהתקדם למקום קבע, לבניית בית מקדש, ויש פה משימות על שאנחנו מחויבים לה כפרט וככלל. זה מוכרח להיות יהיה מנהיג אחד שהקדוש ברוך הוא בוחר בו, מנהיג שיהיה, ההנהגה שלו תהיה כבר אם הייתי אומרת, עם זיקה של מלכות, או עם רצון להנחיל מלכות, ואפילו עם שאלה, האם המנהיגות היא ממשיכה את זה דרך יורשים שזה הבנים? את השאלה הזו שאלו שני השופטים האחרונים שלנו, שזה אלי, וזה שמואל הנביא, שהוא כבר במעבר, אבל הוא עדיין נקרא שופט. שניהם שואלים את השאלה הזו. שניהם מוסרי תורה. ושניהם הצליחו, בשונה מהקודמים, לאגד את כל עם ישראל סביבם. גם אלי הצליח לעשות את זה, גם שמואל ממשיך את דרכו של אלי, עם שוני, ואנחנו נדבר על זה, והם שניהם מחזיקים אולי את כל הסמכויות שיש במקום אחד וביחד. אם אנחנו נגיד שיש לנו ארבע סמכויות בעם ישראל, יש לנו מלכות, ויש לנו שפיטה, ויש נבואה, ויש כהונה. אז אלי מחזיק בכולם, זאת אומרת מלכות במובן הזה שהוא מנהיג יחידני על כולם, שהוא שופט והוא נביא והוא כהן. שמואל לצורך הוראת שעה גם הוא אדם, הוא לוי בעצם, אבל הוא גם משמש ככהן, זה דבר יוצא דופן, הוא גם סוג של מלכות, הוא גם בעצם אפשר להגיד הנהגה לגמרי, אפשר להגיד זה הנהגה יחידנית, ושניהם, ויש אצלו גם כן נבואה, וזאת אומרת כל ארבעת הדברים האלה מופיעים אצל שניהם. ואצל שניהם יש בדיקה, בדיקה האם הקדוש ברוך הוא את הזיקה של ההנהגה שלהם, זו כבר זיקת מלכות. והבדיקה של זה, זה בשאלה הראשונה, האם הבנים שלי יורשים? האם הבנים שלי הם מוסרי התורה? האם הבנים שלי זוכים לכל הדברים האלה גם יחד? וגם אלי שואל את זה בעניין בניו, וגם שמואל מנסה את זה בסיוע, לבדוק את זה, האם זה באמת הבנים שלו, יואל ואביה, הוא בודק את זה, והם ישר הנביא מכתיב את התשובה בחזרה, שהם לא נבחרו, הם לא הבחירה של הקדוש ברוך הוא. ברגע שההנהגה תהיה מוחלטת, זאת תהיה מלכות, זה עובר מאב לבן, וזה צריך להיות גם, הם גם צריכים להיות ראויים. אבל ההנהגה עוברת בתוך המשפחה ובתוך השבט. אבל זה השינוי שיקרה בהמשך. אז אנחנו...